זה היה סוף שבוע טרגי וקשה לעיכול שבו נטבחה משפחה יהודית במהלך ארוחת השבת. אלפים ליוו הערב למנוחות את יוסף סלומון, זכרו לברכה, ושני ילדיו אלעד וחיה, זכרם לברכה, בדרכם האחרונה. ובזמן שעם ישראל מנסה לאחות את הלב המדמם, קמו להם שני כתבי הארץ והחליטו שזהו הרגע לחזק את הרוצח המתועב שיצא לרצוח אותם. כך כותב היום גדעון לוי בעיתון. כל ישראלי הגון חייב לקרוא את צוואתו של עומר אל-עבד. הבגידה האמיתית היא לא לקרוא את צוואתו. הבגידה האמיתית היא לחשוב שעם מגנומטרים וחיסולים, עוד הרס בתים ומעצרים, נישול ועינויים, אפשר יהיה למנוע את הפיגועים הרבים שעוד יבואו, כך הוא כותב. זה הזמן להזכיר ללוי שנרצחו כאן למעלה מ-50 ישראלים בגל הפיגועים האחרון. הרבה לפני שהציבו מגנומטרים על הר הבית. זה גם הזמן להזכיר ללוי שמשפחת פוגל, הרן והנקי נרצחו גם בלי שתהיה מתיחות בהר הבית. זה הזמן גם להזכיר לו שהיהודים נרצחו על אדמת ארץ ישראל עוד לפני 67 וגם לפני קום המדינה. אל גדעון לוי מצטרפת אמירה הס שכותבת בתורה, קום מגעיל ודוחה מראם של שוטרי מגע ושוטרים אחרים, הגיבורים האמיתיים הם כמובן הפלסטינים. זוהי גבורה לחיות תמיד בצל אותם רובים מכוונים, מדים אפורים וחגורות של תחמושת לסוגיה. האכזריות שלנו רגע רגע, יום יום, חודש חודש, שנה שנה, לא מזיזה לנו, כך היא אומרת. אלו הגיבורים שלך, אמירה הס, מחבל פחדן ושפל שיוצא לרצוח משפחה בערב שישי, משפחות שמעללות שהידים ואורחות טקסי לוויה חגיגיים למחבלים המתים שלהם, המון צוהל שמחלק סוכריות ברחובות בכל פעם שנרצח יהודי, או אולי רשות פלסטינית שמועדלת הסתה נגד יהודים בכל כלי התקשורת ומממנת משפחות מחבלים בלמעלה ממיליארד שקל בשנה. אלו הגיבורים שלך? ועוד מסר לשוטרי משטרת ישראל ולוחמי ולוחמות מג"ב. תעצמו את האוזניים כשאתם שומעים מסרים הזויים כמו אלה של גברת הס, שמחליטים להזדהות באופן מוחלט עם האויב. אנחנו גאים בשוטרים ובחיילים שלנו שעומדים איתנים יום-יום, שעה-שעה, מול איומי טרור, כדי שאנחנו נוכל להמשיך לחיות את חיינו בבטחה. אנחנו מעריצים אתכם וגאים שאלו השוטרים והחיילים שלנו.